אתה יודע מה יש שם בווייקינגס? לא, אני לא יודע. אתה רוצה לדעת? כן, מה זה? טוב. ביי, סיוט. עוד בוקר אחד של יום שישי, ושוב פעם מתחילים אותו מארוחת בוקר, כי אי אפשר אחרת, צריך את הכוחות לאימון היום. אז בואו נלך למטבח. הכנה לאימון. מה זה כל הדברים האלו כאן? היום אנחנו, יש לנו יום עמוס, אנחנו מתחילים את הבוקר ולצלם כל מיני תרגילים, קצת צילום מרחפן, ואז יש את האימון ויקינגס שנראה מה יש שם. אם הווייקינג האמיתיים היו חיים במזג האוויר הזה, הם לא היו שורדים את ה... לא היו שורדים. שלום, שלום. לא היית יום שישי שעבר. כי הלך לי אוטו. זהו, אז היום את חייבת להביא תוצאות טובות. אני אביא. דרמטית. אנחנו קרוספיט טוטל ברוח המשחקים. נעשה קרוספיט טוטל בסגנון הגיימס. מה שזה אומר, קרוספיט טוטל זה אומר, יש לנו 4 דקות ו3 ניסיונות של מקסימום משקל בבק סקווט, מקסימום משקל פרס, מקסימום משקל דדליפט. 4 דקות לכל תחנה, בסופו של דבר עושים טוטל של כל המשקלים האלה, וככל שמשקל יותר כבד, יותר טוב. דדליפט? בק סקווט? ופרס. אני אוהב את זה. כן. אין סנאצ'ים ו... לא, עכשיו אתה צריך להיזהר. פשוט כוח. זה האימון העיקרי או שיש אחרי זה עוד? זה האימון העיקרי. עובדים על כוח, אחר כך יש לנו עוד משהו קצרצר כזה, טיפה להוציא אוויר. 14 דקות אימון זוגות. יפה, יאללה. דקה עבודה, דקה מנוחה. בדקה עבודה, מקסימום ברפי אובר דה בוקס. שאיפה לעשות כמה שתי חזרות בדקה עבודה, דקה אני עובד, דקה נח. יאללה, נשמע כיף. לא קרוב כמו פעם שעברה שמתנו, אבל... לא צריך לעמוד כל אימון. כן. פעם וכמה אימונים. יאללה, אתה מקבל איזשהו ספונסר על זה שאתה שם פרסומות בעצם. איזה משקלים? סקווט ודדליפט, אני רוצה להגיע ל-100 לפחות, ופרס 40 אני חושבת. זו הפעם הראשונה, אבל בין הפעמים האחדות שאני רואה שכל הרימה של הפלטות שתמיד יש לנו פה היא ריקה, אין כלום. כאילו יש כמה שנשארו וגם אותם עכשיו יקפו. הכל נמצא על הריג, על הדדליפטים. תשומת ליבים, אנחנו נאמץ את זה, אי אפשר לרדת במשקל. אי אפשר לרדת. חוקים של התחרות, אי אפשר לרדת במשקל. תחשבו מראש, תשימו לכם, תחשבו במשקל עבודה אחרת. אני מבינה שלקחת את כל המשקלות שיש לנו פה במועדון. כמה אתה מתכוון לעשות היום רם אחד לבק סקווט, דדליפט ופרס? בדרך כלל זה 220 או 30, אבל אני לא... לא יודע אם אני אגיע ל-200 יום אפילו. 220? כן. למה? לבק ספוט? כן. ודדליפט? דדליפט, ה-PR שלי הוא 300, אבל אין לי משקולות של 25, זה בעיה. מצד שני, אני אחרי מנגה, אז אני... אין רגליים, אין מנוע.
שתי בורקסים. אין, זה לא עניין של הרם. אי אפשר לשבוע שלושת הרמים בשלושת התרגילים. אבל אני אנסה, יהיה נחמד. שלום גם לך. שלום שלום. בספורט להגיע לפחות ל-100 קילו. פלוס מינוס. מתכוון, אין את זה יקרה. ודדליפט עשיתי אתמול 130. סבבה, בפרס אף אחד לא אומר. בפרס אף אחד לא... לא, אנחנו עכשיו כבר ב-50 קילו, אז... מטרה להגיע ל-80. לכל חברה היה וייקינגס, נכון? לא רק ל... אה, כולם. במצטבר, כל אחד 8 קילו, 10 איש הגענו ל-80. הרם שלי, דדליפט 195, סקווט 178, בפרס 177, אני לא יודע אם אני אגיע למשקלים האלה, זה היה מזמן, כאילו לפני איזה כמה חודשים. אני אנסה להגיע פחות או יותר לאותם משקלים שהיה לי, שאני יכול לסגור את זה, שזה כן עשיתי את המשקלים לפחות הקרובים, נגיד דדליפט אני אעשה 190, ומשם אני אתחיל לעלות. נראה טוב, אה? לאחד הרם? 140, להתחיל מ-140. Not bad. פאנפקט, מסתבר שבאחד הצדדים של הדדליפט של ה-200 היה לי 15 קילו ולא 20, אז לא, זה לא היה שיא חדש, זה היה 195, שיא זה 100, בעצם 195 זה השיא, אז בסה, אבל טוב. עכשיו שלא סיימנו. לא סיימנו. זה היה חימום. בואו, תראי את הסעות. עכשיו, הדבר הכי חשוב, שזה לא מתיחות, זה דירות. תראו, אם... עכשיו שכוס בירה אחרי אימון זה בסדר. מלא פחמימות טובות, זה מרחיב את הכלי דם, יש גם חלבונים. ושזה מרחיב את הכלי דם, מוריד את ה... זה גם משתן. אחרי הבירה אתה רוצה להשתין, זה מוציא את החומציות, את כל הנוזלים אחרי האימון. אני לא יודע כמה יש לנו צוללה, הצוללה כבר די נגמרת, אז מנה וזה נקטע. היה כיף, אם אתם אוהבים את התוכן שלנו, אתם רוצים להמשיך עם הסרטונים האלה, תעשו לייק, סאבסקרייב, קומנטס, נשמח לשמוע מה אתם תרצו לראות עוד. אולי אתם רוצים לראות הסברים על תרגילים או משהו אחר, גם נשמח לדעת מי מהדמויות. מהמתאמנים אתם הכי אוהבים לראות, נצלם אותו יותר וגם אולי נפרסם את כל התוצאות, משקל מקסימום של כולם, נראה. לא, כמעט נפלתי על הספסל. כן, טוב, וואו. איך האימון, משון?